עכשיו לוקח את הכל, כמובן מאליו. כי גם כשמחמיאים לי, אני באיזה מובן נעלב. תמיד מטיף לכולם על ה-one ועליו, אבל בסוף תמיד מנסה להיות ה-one מעליו. כי אני רק רוצה להיות נאהב. תמיד אמרו לי שכסף זה ערך עליון. אז הלכתי ועשיתי מיליון. זה לא הספיק לי, נכון? אז עשיתי עוד שתיים. רודף את האושר באלף בעזרת אושר בעין, בינתיים אכלתי זין, כי לא קיבלתי גימל מהצרות שלי. מכה על חטא, כי קיבלתי כף שאוכל בפה לא אפתור את הבעיות שלי. אני יכול להציע לעולם את המילים והתובנות שלי, אבל במקום זה מעלה תמונות של התכשיטים והמכוניות שלי. כי אני רק רוצה להיות נאהב. גם על חשבונם של עקרונות. סוגר את הלב בפני החרדות, במקום לסגור איתם את החשבונות. העולם יצטרך להיחרב עשר פעמים ולהיוונות, בשביל שיהיה לנו את האומץ להשתנות. כי בכנות, הכי קשה להיות כנה. להביע רגש אנושי, להודות שאתה מפחד ומקנה. לצאת מתוך החרא, להכריז אני שונה, ואז לצאת על כל החרא זה השיט שאני שונא, כי אני רק רוצה להיות נאהב. אז אני לא יודע מי ישפוט אותי. אלוהים או מרפי אז נדחף לכל מקום כמו אורן חזן והסלפי. כי זה, I don't want to be left out. אני רק רוצה להיות נאהב. וכולם שותקים גם. עולם בלי פיות. אני פוחד לדבר, לא לענות על הציפיות. לא הכרתי בעולם בן אדם בלי סטיות, אז איך כל דו-שיח מלא בשטויות פופוליסטיות? אז אני כל היום רב בפייסבוק, ימין או שמאל, ומה לא מוסרי, דונלד טראמפ, אלאור עזריה או השידור הציבורי. בתכלס, אני לא מבין בכלום. הדעה שלי אישית. בתכלס, היא אפילו לא דעה אישית, היא של מישהו אחר עם קצת מניפולציה רגשית, אני לא יודע אם לבלבל את השכל על דברים שאתה לא מבין, זו תכונה אישית. אנושית. אבל בכל זאת אני עושה את זה כי אני מרגיש חייב בשביל להיות היום נאהב אה, ג'יגה ג'וס